טוב, עוד פרק בעניין. אז זהו. אז הסברנו שברוך השם טראמפ מסיר את המכשלות המשפטיים, דיברנו שטראמפ מצליח לקבל את השלטון, מצליח ליצור אהדה ציבורית של כלל האזרחים, טראמפ מקבל תמיכה אדירה פיזית, נפשית, מה לא, מפלא. ויש לנו עוד צריך כמה שחקנים פה באירוע. הם החברים הכי טובים של איראן, הם המחותנים הראשים. אתם יודעים מי הם? אחד מהם זה רוסיה, הדוב הרוסי. המאיים החזק, שלא אוהב שדברים נשים תחת האף שלו, יותר מיני דברים דרמטיים. הוא אוהב להיות בעניינים. הדוב הרוסי הזה גם משתלט על סוריה. הרבה דברים של הצבא הרוסי נמצאים בסוריה. מבחינתו זה שישראל כל הזמן תקפה כל מיני דברים של איראן בסוריה, זה מאוד הרגיז אותו. מאוד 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 הרגיז אותו. הדוב הרוסי לא מוכן להשתף פעולה בכל העניינים. יש גם את הסינים. הצ'ינג צ'ונג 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 צ'ונג, הסינים הללו, תומכים גדולים של איראן. יש לנו מסביב, מהצד עוד איזה אחד, קים ג'ון, אחד המטורפים יותר הגדולים של העולם, הוא למשל גם כן נושא איתו כל מיני דברים, פצצות מלוכלכות, איך שאומרים. מה איתם? הם יכולים להתאגד כקואליציה אחת, להיות שותפים של איראן, ואז מלחמת עולם. ואז כמובן ישראל לא הייתה מעיזה לעשות את מה שהיא עשתה. מה קרה כאן? תראו מה זה. ברוך הוא סידר את העניינים, הרדים את כולם. איך? לפני 3 שנים פרצה מלחמה בין רוסיה לאוקראינה. מישהו יכול להסביר לי על מה? על מה נשפכו דמם של אלפים? על מה? על מה מלחמה עקובה מדם הזה? על מה? זה מחזיק? על מה? אתם יודעים למה? הנה פרק נוסף במגילה שלנו. לפני 3 שנים הקדוש ברוך הוא גירה את המלכויות זו בזו, אוקראינה ברוסיה. יש לנו חשבון שלם עם אוקראינים, או חשבון ארוך של 100 שנים. כמה הם פגעו בעמנו, כמה דם של יהודים נשפך על ידיהם, והגיע הזמן שהם צריכים לשלם. הם צריכים עכשיו, יש חשבונית מסודרת, הם צריכים לסדר את החשבון, לשלם את החשבון. בסדר. איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את זה שמגיע רוסיה ומתחיל לריב איתם. למה? כדי להרדים אותו. הקדוש ברוך הוא רוצה שכל השליטה הרוסית והסורית ואסד שנמצאים ברוסיה, למחוק אותם מעל המפה, להפיל את המשטר הסורי, להוציא את כל הפרוקסיה הללו, לפנות את השטח ולהביא אנשים שהם קצת יותר מתונים והם לא מפריעים לנו בינתיים, מקווים שזה ככה ימשיך, ורק רוצים להפך, הסכמי אברהם, רוצים עוד שותפים איתנו. שהקדוש ברוך הוא סידר, רצה שזה יקרה כדי שיוכלו לסדר, להוריד את האויבים. אבל רוסיה נשת שם, יש לה אינטרסים שם. שברוך הוא בא ולוקח באומנות אדירה, מרדים את הרוס טוב את הדוב הזה, נותן לו להילחם עם האוקראינים, 2 חזיתות זה כבד לו, אז הוא כבר או בוחר להשקיע באוקראינה ורוסיה, במלחמה באוקראינה, מאשר בסוריה. יפה. רעיון אדיר. של מי הרעיון הזה? בורא עולם. זה חלק מהמגילה. סין אמורה להיות מחותנים של איראן. מה קרה עכשיו? איך נרדמו בשמירה? תשובה, אמריקה הרדימה אותם, כי אמריקה יצרה איתם סחר, ואמריקה לא פועלת נגדם כמו שביידן היה הולך איתם ראש בראש. אגב, גם עם הרוסים. טראמפ יודע איך להחדיר אותם, יודע איך לדבר איתם. במובן שלא במובן, אבל זה לא משנה. יש פה מערכת מדהימה, מתוקה. הרדים אותם, נשאר קים ג'ון, גם הוא לא רוצה להסתבך יותר מדי, כי גם טראמפ לא הולך איתו ראש בראש. איזה יופי. הדרך היא פנויה, הם כולם שותקים. מישהו יכול להסביר את זה על פי היגיון? כל הפרמטרים שאמרנו עכשיו, זה בדיוק כמו במגילה, שאם היה חסר משהו אחד, העסק לא היה עובד. גם כאן. משהו אחד, הפסיפס הזה היה חסר, העסק היה נשבת. ושימו לב כמה פרטים יש בפסיפס הזה. פרטים לאין מספר. זה בדיוק מגילת אסתר, שכל הפרטים מוצלחו, וכל הפרטים נוצרו על ידי בורא עולם בשביל עם ישראל. אותו דבר זה כאן. נו, אז זה לא הזמן לשיר. ליהודים, אוי רב ושמחה וששון ויקר. ודאי שזה הזמן. אבל תראו מה זה.
במגילת אסתר, כשאמרו הפסוק ליהודים הייתה אורה, הוא עוד לפני שגזירת המן התבטלה. זה כשתלו את המן על העץ, כבר ליהודים הייתה אורה. עדיין הגזירה לא התבטלה. גם אנחנו, אף אחד לא יכול להגיד, וואו. כי אנחנו יודעים שבעולם עדיין מאמין אותנו במבחן. כי בעולם הוא רוצה מאיתנו משהו. ועדיין אנחנו בתהליך לא פשוט, תהליך של בירור אדיר. וכאן אנחנו רוצים להסביר פה כמה נקודות. המצב שלנו הוא לא פשוט. מי מדבר על עזה? אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד, וואו, אנחנו בניצחון, מי אנחנו? אף אחד לא יכול להתפאר פה בכלום, כי הקדוש ברוך הוא נותן לאף אחד להתפאר. מי שיבוא ויגיד, כוחי ועוצם ידי, מי שירים את היד ויגיד, וואו, אנחנו רק נגיד לו, בוא. תנוח דעתך, מה עם עזה? כמה קילומטרים מכאן לי לא הצלחתם. כואב הלב, מכל הסיבות שבעולם. כל כך הרבה חיילים קיפחו את חייהם, כל כך הרבה פצועים. פגשתי יש בן אדם שאני מכיר אותו, שהבן שלו בלי אוזן. נכה, משותק, בחור פרח, בחור שכל החיים לפניו, עם תוכניות מכאן ועד אמריקה. הכל השתבש, כמוהו אלפים, כמוהו עשרות אלפים, כואב, הלב שותה דם. משפחות שלמות נהרסו. עדיין משפחות של חטופים יושבות ודואגות. אנשים נמצאים שבתוך המנהרות. והמוסד על כל שלוחותיו, הדבר העדין הזה, לא מצליח. לא משנה מאיזה סיבה. לא עובד. קבוצת פרחחים עדיין תופסת אותם שם קצר ולא נותנת לעשות שום דבר. ומסתפרים המיליטרי ולא מוניטרי, והחמאס בינתיים מצליח להתעשר מהמצב הזה, זה הרי צועק, הוא מרוויח מההומניטרי, מהלחץ הבינלאומי, הוא מרוויח עשרות מיליונים, זה הרי צועק, זה לא מתקבל על הדעת, והדעת יש לך גבולות מכל מיני סיבות. למה? לשבוך הוא בא להראות לך, תקשיב, אני בתהליך. 1, 2, המצב הכללי בעם הוא לא פשוט, גם מבחינה רוחנית. גם מבחינה פיזית, כמה ישועות עם ישראל צריך. אני לא מדבר על אנשים שאינם שומרים תורה ומצוות, אני מדבר גם על אנשים ששומרים תורה ומצוות, כמה הם ישוע, הם צריכים כל אחד בדברים שלו. והוא בכלל מדבר על קרבת השם שאנחנו זקוקים לה מאוד מאוד, שעדיין יש לנו עוד הרבה עבודה. אז מה הקדוש ברוך הוא עשינו כאן? שימו לב בדיוק כמו מגילת אסתר. שם המן נתלה. המן נתלה, הגזרה עדיין לא התבטלה. אבל ברגע שראינו איך שהדברים מתחילים להירקם לטובתנו, זה יצר כזאת שמחה בעם, ועל היהודים הייתה אורה הזו, זה מילא אותם כל כך, שהם התחילו להתחבר לבורא והם הבינו, יש כאן מישהו שאוהב אותנו, יש כאן מישהו שפועל לטובתנו, יש כאן מישהו שהולך איתנו, יש כאן מישהו שאנחנו יכולים לסמוך עליו, להישען עליו, לבטוח בו. אנחנו רואים את זה בחוש. רבותיי, ככל החיזיון הזה, מה שהיה הוא שיהיה. כך היה אז, כך גם מגילה שלנו. הישועה עדיין רחוקה מאיתנו. א' כל, חוץ מכל מה שאמרנו, גם אתה לא יודע מה ילד יום, ואי אפשר לדעת איך דברים מתפתחים. ב' עדיין האומה האיראנית הזאת עוד נמצאת. היא ראשה באדמה, אבל עדיין היא קיימת. גם אותו טראמפ שמשמיים הוא נשלח, אנחנו לא חושבים שזה רק משמיים, כי ברגע האחרון הוא החליט כאילו לשלוח את המטוסים. המטוסים כבר עמדו להפציץ, לא, אני עוזר את הקרדיטים לעצמי, הוא אומר, אל תפציצו, אל תעשו ככה, אל תרגו את חמינאי. עדיין יש לנו כאן מישהו שיש לנו את האדון סט, את האדון מאמריקה, הוא מחליט לנו מה הולך להיות. כי מי עשה את זה? בורא עולם עושה את זה, כי נראות לך, שמה, זה רק ממני, אני עושה איתך טובות. לכן, ברגע האחרון, לא עלינו ולא עליכם, של המלחמה, קיפחו את חייהם 4 אנשים, בבאר שבע. להראות לך, תשמע, אני פה, תזכתה לך שזה אני, אל תיקח שום קרדיטים לעצמך, זה מסוגל להסתבך עם זה. לכן אנחנו עדיין באמצע התהליך, אבל אנחנו כן יכולים לשיר. כי כל המטרה של התהליך הזה זה לחבר אותנו. והנה, קיבלנו פה מידע ששווה מיליונים. מידע אדיר שהוא נכנס לנו חזק לתוך הלב ולתוך הנפש, לתוך עולם הרגשות שלנו ופשוט מקפיץ אותנו למעלה. והוא זה שמקרב אותנו ונותן לנו כאן עכשיו דחיפה אדירה באמת להגיע ליעד הסופי, שזה הישועה הכללית. איזה דברים? זה נראה בשיעור הבא.